על מנת להקל על תהליך ה-Pivot Table, הלכו ונתנו לנו בגרסה היום החדשה טבלות מומלצות. מה הכוונה? אתם לא עומדים בתוך הטבלה, ויכולים כבר כאן לקבל סדרה, על בסיס הנתונים האלה, סדרה של טבלאות. למשל כאן, המשכורות על פי הנושאים, המחלקות השונות. נותן אישור, ומיד קיבלנו כאן טבלה עם הנתונים ההם. דוגמה אחרת, יש לנו כאן בהוספה, טבלות מומלצות. רואים, אני יכול לרוץ ולראות עוד ועוד דוגמאות כאלה ואחרות. הנה כאן יש לנו תקן ולא, וכאן זכר ונקבה. ברשימה כאן זכר ונקבה, לקחו וניסו לשחק עם כל אותם מצבים שונים שיכולים להיות עם המחלקות השונות. על פניו זה כל כך פשוט לעבוד עם ה-Pivot Table, שנראה לי קצת, בוא נראה את זה, חלוקה של כן ולא וזכר ונקבה. אז מי שבאמת ממש מפחד מה-Pivot Table, יכול לבוא לכאן לטבלות המומלצות ולהשתמש בהם משם. וכמו שאמרתי, כל כך פשוט, כל כך קל, תעשו את זה לבד.